היי לכולם, טוב, הבטחתי לכם הדרכה, אז אני מקיימת. הכנתי מרנג, את המרנג המוכן אני מחלקת לחמש קריות, ולכל קרית אני מוסיפה צבע מאכל. השתמשתי בצבעי המאכל המעולים של מנדלברג, אני בחרתי חמישה צבעים, כאן זה הכחול שמיים, הראשון ששמתי היה ורוד פוקסיה, צהוב חלמון, הנה זה זה, גם טיפה אחת מספיקה, זה צבעים מאוד מאוד מרוכזים, לא צריך יותר, עוד פעם מי שרוצה צבע עמוק יותר, שעושים גם 2 ו-3, צבע ירוק ניאון, שהוא מהמם בגוון שלו, ולבסוף, האחרון שמתי סגול ויולט. הנה זה הסגול, גם טיפה אחת, וזהו. מערבבים טוב טוב את המרנג עם הצבע לקבלת צבע אחיד. מה שראיתם היה כחול שמיים, פה ורוד, בצבע מסטיקי מהמם. הצבעים לא עוברים, במציאות הם הרבה הרבה יותר יפים, זה הצהוב. הרבה יותר חיים, זה הסגול. והירוק. טוב, עכשיו בוא נראה איך אנחנו עוברים לשלב ההכנה. לקחתי ניילון נצמד, את הצבע הסגול, ומורחים לרוחב הניילון, מעין פס כזה, ואז מגלגלים לקבלת נקניק סגור, כבר תראו, מגלגלים את הניילון, ועותמים משני הכיוונים היטב. בואו נעשה עוד אחד, זה הירוק, שופכים עוד פעם לרוחב הניילון, יש משהו נורא כיפי בעבודה עם הרנג. כיפי נורא, אני אוהבת. כאן גזרתי את הניילון הנצמד, כי לא רציתי שיהיה עודף של ניילון. כאן מגלגלים. ועוד פעם סוגרים משתי הקצוות. היטב. נעבור עכשיו לצבע הבא, אותו דבר עם הכחול. תחלת. גם אותו אנחנו נגלגל ונשים בצד להמתנה. מדגישה עוד פעם, תסגרו את השקית טוב, כי זה נורא לא כיף שזה נפתח. אבל לסגור עם שתי הקצוות. עכשיו לקחתי צנטר 6B של ווילטון והכנסתי אותו לשקית זילוף. לאחר שעשיתם את זה, תיקחו את השקיות עם המרנג ותגזרו צד אחד שלהן, פשוט לפתוח את הסגירה. צריכים לגזור את כל הקצוות, מצד אחד כמובן. זהו. עכשיו, תיקחו את השקית זילוף, ופשוט תכניסו את זה בצורה מעגלית, אחד ליד השני. לא אחד על השני, פשוט לסדר אותם אחד ליד השני. הנה הצהוב, אתם יכולים לסדר באיזה צבע שאתם רוצים שזה יצא לכם, אין לזה כל כך משמעות, אבל איך שבא לכם. הנה התחלת. שימו לב, זה אחד ליד השני. עכשיו, אחרי שכל השקיות נמצאות בתוך השקית זילוף, לא נתחיל ישר לזלף. אנחנו רוצים להוריד את ה-2-3 סנטימטרים הראשונים, בכדי שייצא צבע אחיד. אז זילפתי שם על קערה. אוי, לא רואים, זה פספסטה. אוקיי, זילפתי את ההתחלה, אנחנו לא נשתמש בזה, עד שכל הצבעים יצאו לטעמי, ועכשיו מתחילים הזילוף. לוקחים את הצנטר 6B שעשינו, ובצורה מעגלית פשוט סוגרים עיגול במשיכה כלפי מעלה. חשוב בין זילוף לזילוף לנקות את הפייה, שלא תהיה מריחה כזו. חבל שהצבעים לא עוברים איך שהם, הם פשוט מרהיבים ביופיים. הנה עוד סיבוב. יכולים לראות את הכחול ואת הצהוב ואת הוורוד ואת הירוק.
כל אחד יש את הבידול שלו, פשוט מקסים. מקווה שאתם יכולים לראות את הצבעוניות הזו. זהו זה בגדול, זה כל התהליך. הוא לא מסובך, הוא נורא כיפי. התוצאות מדהימות. מאחלת לכם. מי שיעשה סרטון עם המרנג הזה, עם הצבעוניות הזו, ויתאי כאן מתחת לסרטון שלנו, יזכה בשישה צבעי מאכל של מנדלברג, איזה שתבחרו. בהצלחה. יאללה, תהנו מהסרטון. ביי.